מגניב הפקות מציגים הלהיט הבא של 2019 משץ הזהב. שימו פלקסי בפורטנייט שופ. 5, 4, 3, 2, 1. שלום, אני הקריין שלכם לערב. משץ, מנקי שירותים ציבוריים, הם גוף סודי במדינת ישראל. המש"צים שייכים לגוף בשם שלח, שירות לחמניות חמות. המש"צים הם כוח המנהל את מדינת ישראל, הוא בעצם שולט בחיי הימים של כולנו בלי שנרגיש. אוי, קיבלתי הודעה. השעון צלצל גלינג גלנג, נועם המש"ץ מוכן. לה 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 המש"ץ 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 גיבור. מיסי הגנרל שלומי כהן, אני כאן. אתה עושה מטומטם, תחזור אחורה. סמל מתקדם מאוד רוזן, היום אתה שולט על חיי הנאשם אלון פרנקו, הידוע כסוני מש"צים ושלח בכלל. כן, גנרל זאת שלומי כהן, כן, אני לשירותך תמיד, כן. וואו, מה אני הולך לעשות לו? אני שונא מש"צים! אני שונא מש"צים! את גם שונאת מש"צים? לא, היא לא שונאת. אני שונא מש"צים! אני שונא מה... אני חולה על המש"צים! אני חולה על המש"צים! תביא לי חוזה של מש"צ. הלו, לא שילמת! אני רוצה להחמיא את כל המש"צים ביקום! לא שילמת! כן, עוד קורבן לאוסף.
קבלו. מלך היקום, מנהיגם של המשצים, מלך המגניבים, שובר מלפפונים, מתאגרף האמיצים, שליט הפתיתים, אורז יבשים, מאגרף קצת מטבחים, מאחוריי יש את האחים. קבלו את כן שלומי. זה שלומי, אומייגאד, אני לא מאמין. יואו, פה אנחנו מראים איך המשץ המושלם אמור להיראות. המשצים מאוד אוהבים לחבק, וכך המשץ נראה. נעליים סגורות, חולצת משצים, מזיעים ומסריחים, שיער יבש ומטולטל, It's time for the moment you've been waiting for. המשץ המושלם! ברוכים הבאים לתוכנית הבישול של שי ונועם, המשצים. אזהרה, אזהרה! אל תנסו לאכול כל מה שהמשצים האלה מנסים לדחוף לקיבתכם המסכנה. היום נגיש לקהל הלקוחות הרחב שלנו סלט משצים. מה שלא קורה, אל תאכלו את זה. מה שנראה לכם כמו מלח הוא חול. מרכיב חיוני שנמצא אצל המשצים דורי דורות. פיתות פטיירים. את זה במיוחד אל תאכלו. פיתות המכונות פטיירים נעשות ללא קמח. הרי הוא נשכח בטעות בעזרת 764 בנות שלשות את הקמח לאחר שנגעו בעץ מלבלב שבמקרה כלב השתין עליו. לאחר מכן המשצים שורפים את הפיתות ב-900,000 מעלות צלזיוס על טאבון, כלי הנשק של המשצים שהועתק מן האתיופים, והם מכריחים אתכם לאכול את אותן פיתות שחורות ושרופות. מה שלא קורה, אל תכניסו לפה מאכל משצי. פירה זרחני פלאס, סוג חדש של פירה שעדיין לא זוהה על ידי המדע המודרני. והמשקה האהוב על כולנו, פטל בימבו. אל תשתו את זה, זה שמן מטוסים. וואי, איך אני רעב, אני הולך לאכול את כל האוכל. שואו, אני כזה רעב! אוי, תמימים ומטומטמים. ואיזה כוס בחוץ, זה לא בסדר. יש לך חם רצח. היום נדגים לכם איך מחסלים משץ. באים למשץ ושואלים אותו שאלה על צמח מומצא שהוא לא יודע עליו שום דבר ומכוונים עליו חסה בו זמנית. העובדה שהוא לא יודע לענות לך על הצמח תגרום לו לדיכאון רב, תגרום לו להתאבד. אנחנו הולכים לחסל את המשצים. יאללה. אתם משצים, נכון? כן. כן, ברור, כן. אנחנו משצים. ספרו לנו עכשיו פתאום את הרבה דגריים חדרת גבול בעלת 7 שערות זאב בלבד הגבולה שהסתכלה בכבשה מן הסלע המצויה. אנחנו לא יודעים!
יכול לחיות עם העובדה הזאת יותר. ועכשיו לפרסומת שדורל כל כך רצה. בימי שישי קפה, תה ומאפה רק ב2 שקלים בלבד. You ever seen a nigga hung with a gold chain? I'd rather sing about the same things that we claim. Such as bashful, but niggas like a task force, mobbing on the streets and robbing stores to scheme ass, bruh.